שיעור פרשה כפשוטה, פרשת אחרי מות. אנחנו חוזרים קצת אחורה לפרשת שמיני, שם היה האירוע המאוד מצער והטרגי של מותם של בני אהרון, ביום שבו יורדת אש מהשמיים ונחנך המשכן. בעקבות זה התורה עברה לדבר על כל מיני עניינים שטומאה וטהרה או דברים מהסוג הזה, שבעצם מונעים מהאדם להיכנס אל הקודש, מה שקרה לבני אהרון. ואצלנו התורה אומרת לאהרון בעצם, בעקבות המאורע הזה, איך כן אפשר להיכנס אל הקודש. זה כמו, תזרים בצורה זה קצת סור מרע כזה, של כל מיני סוגי טומאות, נבלות, טרפות, טומאת אדם, שזה צרת ועוד טומאות של האדם, זב, זבה, נידה, יולדת וכולי. ובפרשה שלנו בעצם זה עשה טוב, איך אפשר להיכנס אל הקודש, איך אפשר בצורה נכונה ובצורה קדושה להיכנס אל הקודש, שזה בעצם כל הסיפור של עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. ואגב, זה מתגלגלים לעוד עניינים, לא לשחוט קורבנות מחוץ לבית המקדש, שחוטי חוץ, איסור אכילת דם, שזה גם קשור לקורבנות. ובסוף הפרשה יש לנו את הסיפור של איסורי עריות, שיחד עם, נראה את זה גם בפרשות הבאות, יחד עם עוד כל מיני נושאים שיש פה בספר ויקרא, סוג של דברים שכנראה מרחיקים מאוד את השכינה מעם ישראל. בסוף המטרה של כל המשכן והמקדש זה השראת שכינה, ויש כנראה סך דברים בתורה שהם מרחיקים את השכינה מעם ישראל. כמו שהתורה אומרת בסוף פרשת עריות, ולא תקיע הארץ אתכם ותמאכם אותה כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. כן, ולא תטמאו בהם, אני השם אלוקיכם. זאת אומרת, הנושא הזה של עריות זה דבר שמאוד מטמא וגורם חלילה לגלות, להרחקה מהארץ. וכל הסיבה של השראת שכינה ושל בית המקדש זה שעם ישראל יהיה גוי קדוש בארץ, בארץ ישראל, וזה דברים שמרחיקים אותנו מהנושא הזה. אז זה בעצם הסקירה הכללית של הפרשה. עכשיו נתחיל את הפסוקים לפי הסדר. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני אדוני וימותו. אומר פורש שמביא מדרש, שהוא לא מזהיר אותו סתם, אומר לו איך להיכנס לקודש, אלא אומר אחרי מות שני בני אהרון, דומה לרופא. יש רופא שאומר, תשמעו, תאכלו בריא, יהיה לכם טוב וכולי, ויש רופא אומר, תאכלו בריא, כי אם לא תאכלו בריא, אתם תמותו כמו שמת לא עלינו פלוני. אז ברור שאולי זה לא נעים כל כך לשמוע את זה לאוזן, אבל זה הרבה יותר גורם מחויבות לעניין, כשמזכירים מישהו שמת מזה. ולגבי בקרבתם, המילה בקרבתם, מעניין, התרגום כאן אומר, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו, קרבתם זה ההקרבה שלהם. התרגום פה מוסיף, בקרבי הון, אשתה נוחרתה. כן, זה לא מופיע פה, עזרה. התרגום אומר בקרבתם שהם הקריבו עזרה לפני השם, שמה הם מתו. אבל גם האוזן לא שומעת ככה. כשאנחנו קוראים את זה, איך זה נשמע בקרבתם? שהם התקרבו להשם. ודיברנו על, על העניין הזה שמצד אחד הם עשו פה חטא, ונכנסו אל הקודש פנימה במקום שלא צובו, מצד שני זה קרבה. זה חטא של קרבה. זה חטא של אהבה, ולכן הם גדולים יותר ממשה ואהרון. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אי אפשר להיכנס לשם מתי שרוצים, כמו שבני אהרון עשו, כמו שנדב ואביהו עשו. מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות. כן, שלא ייכנס אל הקודש, מבית לפרוכת. בית לפרוכת זה מעבר לפרוכת. המקום הפנימי, בית זה פנימי. כן? לא לעבור את הפרוכת של קודש הקודשים, אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות. מפה מסיק האי בן עזרא, שבני אהרון נכנסו אל הקודש פנימה עם עזרה. כן, כי, וזה הנקודה שהכיבה, לא אורו הלכה בפני רבם, או שטויי יין, אלא עצם הכניסה עם עזרה לתוך הקודש, כי מזה בדיוק, עכשיו הקדוש ברוך הוא מזהיר את, את אהרון. אז כנראה שזה מה שהם עשו לו בסדר. כי בענן הראיה לכפורת. מה זה הכי הזה? אז הפשט הפשוט הוא, שגילוי שכינתי נמצא שם. זה מסוכן להיכנס לשם, יש שם השראת שכינה ברמה מאוד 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 גבוהה, וצריך הכנות להיכנס לשם, זה לא הולך ככה. כן? זה כי בענן הראיה לכפורת. אגב, הפרשנים פה, הפשטנים, מסבירים שבגלל שיש שם ענן, זה כביכול, מי שנכנס לשם כביכול רואה את השכינה, או רואה איזשהו גילוי של השכינה, שזה מאוד מסוכן. לכן כל מקום בתנ״ך או בתורה שיש גילוי, תמיד נופלים על פניהם, כדי לא לראות את זה, נכון? זה מסוכן. ואיך הכהן הגדול נכנס ביום כיפור עם הקטורת? אומרים הפשטנים שהקטורת שאהרון מקטיר, היא מכסה בפניו את כבוד השכינה. כמו שכתוב, וסקותי חפי עליך עד עוברי שמה, שמשה רבנו בחטא העגל, אחרי חטא העגל, נגלה למשה בהר סיני, שם אותו במערה, אז הוא סיכך עליו. אז הקטורת ביום הכיפורים, היא מסככת על הכהן הגדול שלא יראה
את ענן השם שנמצא שם תמיד. אז זה הפשט, כי בענן נראה על הכפורת. אבל רש"י פה מביא שזה לא למה לא להיכנס, אלא זה מתי להיכנס. מתי יהיה אפשר להיכנס לקודש הקודשים? כי בענן, בקטורת של יום הכיפורים, אני מתיר לכם להיכנס. כלומר, זה לא כי של סיבה למה לא להיכנס, אלא זה כי מתי כן להיכנס. אבל ודאי שזה לא הפשט. הפשט הוא, כמו שאמרנו בשם הפשטנים, וגם רש"י מביא את זה כאן, לא להיכנס כי גילוי שכינתי נמצא שם וזה מסוכן. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת ואי לעולה. זאת אומרת, לא להיכנס סתם, אלא לבוא עם הכנות. בפר בן בקר לחטאת ואי לעולה, שהוא מביא מעצמו. זה תנאי ראשון, שתי קורבנות. קטונת בת קודש ילבש ומכנסה בד יול בשרו, ובאבנת בד יחגור ומצפת בד יצנוף. כן? זה בעצם ארבעה בגדים של כהן אדיוט, ארבעה בגדי לבן, ואומרים פה, אומרת פה התורה שכהן גדול נכנס לפני ולפנים ביום הכיפורים עם בגדי לבן, שאין קטגור, נעשה סנגור, הזהב, מזכיר את חטא העגל, וכל הסיפור של בית המקדש זה כנגד חטא העגל. זה לחפר על חטא העגל, אז אי אפשר להיכנס עם משהו שמזכיר את חטא העגל. מה זה יצנוף? ומצנפת בד יצנוף, יצנוף. הכובע שלהם לא היה בנוי, אלא הוא היה מין בד ארוך כזה, ומגלגלים את זה. בסדר? מגלגלים את זה. זה נקרא לצנוף. בגדי קודש הם ורחץ במים בשרו ולבשם. ביום כיפור, כל פעם שהכהן הגדול מחליף בגדים, הוא צריך לטבול. מהבגדים של עצמו, לבגדי לבן, אחרי זה לבגדי זהב וכו' וכו'. כל פעם הוא צריך לטבול. סך הכל 5 טבילות, וכל פעם שהוא טובל, אז יש לו קידוש ידיים לפני וקידוש ידיים אחרי. זה יוצא 5 טבילות ו10 קידושי ידיים. ומעד עד בני ישראל, זה משהו הקורבנות שהוא מביא מעצמו. כן, ומעט הדד בני ישראל ייקח שני סעירי עזים לחטאת ואיל אחד לעולה. שני סעירי עזים, אנחנו נראה, אחד לעזאזל ואחד להשם. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו. הקריב, זה לא שהוא מקריב את זה על המזבח, עוד מעט נראה שהוא רק מקריב, אלא הוא מתוודה עליו. הוא עושה עליו וידוי. הוא מקרב אותו אליו, והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו. בסדר? פה הוא מתוודה עליו. פה הוא מתוודה עליו. את אבונותיו ואבונות אנשי ביתו. בסדר? זה מין וידוי פרטי כזה. אז אחרי שהוא מתוודה עליו את הוידוי הזה, על הפר שלו, ולקח את שני הסעירים והעמיד אותם לפני אדוני, פתח אוהל מועד. ונתן אהרון על שני הסעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. כן? מערבבים בתוך קלפי שתי גורלות, אחד כתוב לב להשם, אחד כתוב לעזאזל, והוא לוקח את זה במהירות, בלי לבחור, והוא לוקח אחד ביד ימין, אחד ביד שמאל, ומניח את זה על שני הסעירים על הראש שלהם, וכל אחד, כל סעיר, הופכים אותו למה שיצא לו הגורל. והקריב אהרון את הסעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני, ועשה הוא חטאת. והסעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל, מה זה על העזאזל הזה? לא אמרנו. להשם זה חטאת. מה זה לעזאזל? אז אפילו סתם בפשט. אז רש"י פה אומר שזה אר עז וקשה, צוק. כן, שולחים את השעיר הזה לאיזה צוק ומשם דוחפים אותו, נכון? אז עזאזל זה אר עז וקשה. למה זה נקרא עזאזל? אז יש כאלה אומרים מלשון עיזוז. עיזוז זה דבר חזק, כן? זה אר שהוא אר סילאי כזה, מצוק. יש פרשנים שאומרים שככה קראו לאר הזה. אולי קראו לו ככה כי הוא היה אר עז כזה, כמו שאמרתי, כן? והפרשנים פה מאוד מאוד מעריכים להסביר מה הסיפור הזה של השעיר לעזאזל. זה נראה מאוד מוזר. אמרנו כבר בציפורי מצורה שזה דומה, נכון? יש ציפור, הציפור החיה של המצורה, משלחים אותה על פני השדה. זה מאוד מזכיר את זה גם פה, משלחים את השעיר על פני השדה. מעניין, אני אגיד במילה אחת, האבן עזרא אומר פה סוד. הוא אומר, ביותך בן 33 תדענו, ככה הוא אומר. זה הסוד של השעיר לעזאזל. וכולם מסתבכו עם זה. והרמב"ן אומר על אבן עזרא, שהאבן עזרא הוא עושה כמו שצריך. למה? כי זה סודות התורה והוא מסתיר אותם. אבל אני, אומר הרמב"ן על עצמו, הולך רכיל מגלה סוד. אני אגלה את הסוד של אבן עזרא. מה הוא? תספור מפה 33 פסוקים. ביותך בן 33, מה כתוב מפה 33 פסוקים? ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים השם זובחים על פני השדה. שם התורה אומרת למה? במדבר הם היו צריכים להביא את כל ה... נגיד, בן אדם היה רוצה לאכול בשר במדבר, היה אסור לאכול סתם בשר חולין, הוא היה צריך להביא את זה שלמים ואז לאכול. למה? כדי שלא יסבכו את זבחיהם לסעירים, לעבודה זרה. זאת אומרת שהאבן עזרא רומז לנו שהסעיר לעזאזל שייך איכשהו לענייני עבודה זרה. והרמב"ן מסביר משהו שאני לא מבין בכלל, אבל הוא מביא לזה בשם חז"ל,
שבעצם השטן ואומות העולם וכולם מקטרגים עלינו ביום כיפור, והשעיר להזזל בעצם משתיק את השטן, נותן לו לשתוק, לא לקטרג, כאילו נותנים לו איזה משהו, וככה משתיקים אותו. והמדבר זה המקום של ששייך לכוחות האלה וכולי וכולי, דברים עמוקים ושאנחנו לא מבינים בהם, אבל רק צריך לדעת שזה הכיוון כאן. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו. עוד פעם הוא מקריב אותו, לא מקריב אותו למזבח, עוד פעם הוא מקרב אותו אליו בשביל להתוודות עליו. עכשיו הוא מתוודה עליו מה? קודם הוא התוודה עליו את עוונותיו ועוונות אנשי ביתו, אשתו, ביתו זה אשתו, אשתו, משפחתו הפרטית. עכשיו הוא מתוודה עליו בשם כל אחיו הכהנים, על כל מיני דברים שהם לא עושים כמו שצריך בבית המקדש, טומאת מקדש וקודשיו, סך הכל הם עובדים כל היום בבית המקדש, הם יכולים מאוד לטעות, אז על כל הטעויות שלהם בענייני קודש, כן? בעקבות החטא של נדב ואביהו שטעות עלתה שם בצורה מאוד חמורה, ככה מחפרים על זה. ואז ושחט את פר החטאת אשר לו. טוב, עדיין לא מקריבים אותו. במשניות כתוב שהם ממרסים בדמו, ועדיין לא מקריבים אותו, רק שוחטים אותו. מיד הוא הולך להקטיר קטורת, ולקח מלוא המחתה, גחלי אש, מחתה זה מין כמו יאה, להבדיל. יאה, כן, שלוש צדדים סגורים וצד אחד פתוח, עם ידית ארוכה מאוד, לא להישרף מהאש של המזבח, ולוקחים את הגחלים, ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח מלפני אדוני, מהצד המערבי, אומרים פה חז"ל. ומלוך אופניו, הוא מוציא ממקום אחר, קטורת שמים דקה. מה זה דקה? כל הקטורת שמים תמיד היא הייתה דקה. אז אומרים חז"ל שביום כיפור הייתה דקה מן הדקה, היו לוקחים אותה עוד פעם ושוחקים אותה עוד פעם שתהיה ממש טובה ותשרף מהר. והביא מבית לפרוכת, הוא מקטיר קטורת לפני ולפנים. כן, ככה התחילה כל הפרשייה. אל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת. איך הוא יבוא? בזאת יבוא אהרון, טטטטה, עם כל הקורבנות שלו, של עם ישראל, שני אסירים, הגרלה, טטטי, ואז נכנסים, למה נכנסים? להקטיר קטורת. ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הקטורת הכפורת אשר לעדות ולא ימות. הנה, מפה הפשטנים אומרים שמזה שענן הקטורת מכסה את הכפורת, זה מכסה לו את השכינה כביכול, ואז הוא לא ימות. כן, מפה אומרים שמי שמשנה בזה מת, והיו מצבים כאלה שהרי הצדוקים אומרים שצריך להקטיר את זה בחוץ ולהיכנס לזה מוקטר פנימה. ואנחנו אומרים שצריך, לפי האמת, צריך להקטיר את זה בפנים. אין, אז על העניין הזה מתו הרבה כהנים. אחרי זה, ולקח מדם הפר, הרי שחטנו כבר את הפר של אהרון, ולקח מדם הפר, ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, שזה הזעה אחת, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן אדם באצבע, עוד פעם הוא נכנס לפני ולפנים. להזות מן אדם של הפר, והוא מזה פעם אחת, זה מה שאנחנו אומרים תמיד בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, אחת למעלה ושבע למטה, נכון? עכשיו, זה לא באמת על הכפורת, הוא בתוך קודש הקודשים, והוא מזה לכיוון הכפורת, שזה המכסה של אהרון הברית, אבל זה לא נוגע, זה לא אמור לגעת בארון, אלא על הרצפה. אחת למעלה, אחת נפרדת, כן, בגלל שהתורה חילקה אותם. תראו, ולקח מדם הפר ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, פסיק, ולפני הכפורת את זה שבע פעמים מן אדם באצבעו, אז יש לנו אחת נפרדת ואז עוד שבע. אבל הכל על הרצפה, לא על הכפורת. מה זה מזכיר ההזעות האלה בפנים? זה מזכיר לנו את... יש לנו פר אליהם דבר של ציבור ופר כהן משיח. הם לא לפני ולפנים, הם רק על הפרוכת, אבל זה דומה לזה, זה מזכיר את זה, נכון? זה מזכיר גם את האדם של השם של המצורה, שמזים אותו שבע פעמים, אמנם לא שם, אבל... ושחט את צעיר החטאת אשר לעם, אמרנו שיש פר של הכהן הגדול, ויש גם שעיר לעם, שעיר אחד לעזאזל ושעיר אחד להשם, אז זה השעיר להשם. ושחט את צעיר החטאת אשר לעם, והביא דמו מבית הפרוכת, ועשה את דמו, כאשר עשה את דם הפר, ויזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. זה האחת למעלה ושבע למטה. על הכפורת ולפני הכפורת, אחד יותר למעלה והשבע יותר למטה. אז איזנו, מה עשינו עד עכשיו בקודש הקודשים? פעם אחת מקטירים את הקטורת, פעם שנייה מזים את הדם של הפר, נכון? אחד ושבע, ופעם שלישית מזים את הדם של השעיר באותו מקום. וכיפר על הקודש, ההזעות האלה, מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, כן, זה מחפר על הטומאות. כמו שאמרנו, שהפר מחפר על הכהנים מכל הטומאות של בית המקדש, אז השעיר הזה להשם מחפר על עם ישראל על אותו דבר, על הצד של הישראלים שנכנסו בטומאה לבית המקדש, ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. מה זה וכן יעשה לאוהל מועד? אז לכאורה זה סתום.
חזל עומדים מכאן שצריך לעזות עוד פעם מהפר, שבע פעמים, שמונה פעמים יותר נכון, אחד למעלה ושבע למטה, וגם מהסעיר, אבל לא בקודש הקודשים, אלא בקודש, לכיוון הפרוכת. הפרוכת שמבדילה בין הקודש לבין קודש הקודשים. בסדר? שזה כבר הזעה שנייה מהפר והסעיר. לגבי, יש פה דבר מעניין, וכן יעשה לאוהל מועד, זה מה שאמרתי. השוכן איתם בתוך תומותם, אומר פה רשי, אף על פי שהם טמאים, שכינה ביניהם. זה דבר מעניין. וכן יעשה לאוהל מועד, השוכן איתם בתוך תומותם. הקדוש ברוך הוא שוכן איתנו גם כשאנחנו טמאים. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, בבואו לחפר בקודש עד צאתו. אסור לאף אחד להיות שם ולראות את כל הדבר הזה. זה רק הכהן הגדול מותר לו. וכיפר בעדו ובעד ביתו. נכון? בעדו, משפחתו הפרטית. ובעד ביתו זה כל אחיו הכהנים, ובעד כל קהל ישראל על ידי השעיר להשם של עם ישראל. שני, אנחנו ממשיכים בעבודת הכהן הגדול, ויצא למזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו. מה זה מזבח אשר לפני השם? זה מזבח הזהב, נמצא בקודש. נכון? עכשיו השאלה הגדולה, מה זה ויצא? כל הפרשנים פה שואלים. הרי איפה הוא נמצא? בקודש. הוא היה בקודש הקודשים, הוא יצא ויזה על הפרוכת, שהוא כבר נמצא בקודש, ומזבח הזהב נמצא גם בקודש, אז הוא לא יוצא, הוא נשאר בתוך הקודש. נכון? האבן עזרא פה באמת אומר, דבר פלא, הוא אומר שהוא יוצא החוצה, ומה שכתוב כאן עכשיו עושים על מזבח העולה. הוא יחידי, זה נגד גמרא, נגד כל הפרשנים, נגד כולם. מגלל המילה ויצא. ויצא למזבח אשר לפני השם, וכולם מקשים עליו, מה זה אשר לפני השם? המזבח, זה נקרא מזבח החיצון, מזבח העולה, מזבח הנחושת, יש לו הרבה שמות, אבל לא המזבח אשר לפני השם, זה מזבח הזהב. אז מה זה? אז לכן כל הפרשנים כאן אומרים שהוא נשאר בתוך הקודש ומדובר במזבח הזהב. אלא מה? שעד עכשיו הוא היה כאילו יותר מערבי בתוך הקודש, ועכשיו הוא יוצא, נכון? הוא היה כאילו לפני הפרוכת, ועכשיו הוא יוצא לצד שיותר מזרחי, וזה נקרא לצאת. כל דרגה שם בתוך הקודש גם נקראת לצאת. ויצא למזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, ונתן על קרנות המזבח סביב. פה כבר מערבבים את דם הפר ודם השעיר, אם לא בנפרד, ונותנים ארבע מתנות על הקרנות של מזבח הזהב. מזבח הזהב הוא מאוד קטן, הוא עמה על עמה, כן? אז נותנים מתנה, כמו שעושים עם החטאות על מזבח העולה, עושים פה על מזבח הזהב. ויזה עליו מן אדם באצבעו שבע פעמים, אחרי שהוא נותן על הקרנות, הוא מזה על הגוף של המזבח עצמו מלמעלה, איפה ששמים את הקטורת תמיד, ויזה עליו מן אדם באצבעו שבע פעמים, ותיארו וקודשו מטומאות בני ישראל. וחילה מכפר את הקודש, מה זה כפר את הקודש? הדמים שניתנו בתוך קודש הקודשים, ואת אוהל מועד, את הפרוכת, ואת המזבח, זה מה שעשינו עכשיו, עם הדמים המשותפים, המעורבבים של אדם, של הפר והסעיר, על מזבח הזהב, והקריב את הסעיר החי. עכשיו עוברים לסעיר לעזאזל. ושמח אהרון, את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, ואת כל פשעיהם לכל חטאותם. קודם, עם השעיר להשם, זה חיפר על העוונות שקשורות לקודש, לבית המקדש, לטומאה וטהרה וכו', גם על הכהנים, הפר, ועל עם ישראל זה השעיר. עכשיו, השעיר לעזאזל מחפר בעצם על כל החטאים האחרים, שלא קשורים לקודש, ואין פה הבדל בין הכהנים לעם ישראל, זה על כולם. ושמח אהרון שידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל וכל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, כביכול, סמלית, הוא שם את כל העוונות על ראש השעיר, ושילח ביד איש איתי המדבר. איתי זה מלשון עת, זמן. אדם מזומן. אומר פה התרגום, גבר דזמין למאח למדבר. אדם שהכנו אותו ללכת למדבר. נכון, כתוב על זה במשניות, מיקירי ירושלים. היו מלווים אותו, נכון? לכאורה לא כתוב פה שכהן צריך לעשות את זה, גם כתוב במשניות שבאמת לא כהן, כל אחד היה כשר לעשות את זה, אבל הכהנים היו מקפידים לעשות את זה בעצמם, אוקיי? ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזירה, ארץ גזירה זה ארץ מדברית, לא מיושבת, אומר פה התרגום, ארץ לארה דלא יתווה, ארץ לא מיושבת, ושילח את השעיר במדבר. מעניין, כאן לא כתוב שצריך להרוג את השעיר, כתוב שילח את השעיר במדבר. אבל חז"ל קודם כתוב ש... כתוב השעיר קודם, פסוק י', והשעיר אשר עלה עליו גורל לעזאזל, יואם עד חי, אז כתוב שעמידתו לחיים
ושילוחו למיטה, מהיועמד חי הזה, עד ששוחטים את השעיר להשם, אז מהיועמד חי, אני מבין שכששולחים אותו זה למיטה, והיו מעיפים אותו מהצוק. ובא אהרון אלו אל מועד. בסדר, אחרי שגומרים את כל הסיפור הזה של הפער, של הכהן הגדול ושני הסירים של עם ישראל, והקטורת, שזה בעצם הלב הלב של העבודה הפנימית של יום הכיפורים, ובא אהרון אלו אל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בו אל הקודש וניחם שם, ואז הוא מחליף לבגדי זהב. הוא עושה תולתו ותולת העם. חזל פה, כל הפרשנים, חזל בגמרא ביומא, אומרים שהפסוק הזה, שכל הפרשה לסדר חוץ מהפסוק הזה. למה? כן, אחרת היה יוצא פחות מדי תבילות. אז אומרים שעדיין הוא עושה פה, עושה פה עוד כמה דברים, ורק אחרי זה הפסוק הזה לא נמצא במקומו, הוא לא מופיע כאן. טוב, אנחנו נמשיך על הסדר. ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם. הרי כשאמרנו איך להיכנס לבית המקדש, אמרנו להיכנס בפר בן בוער לחטאת ואי לעולה, נכון? וגם מעת הדת ישראל ייקח שני סירים לחטאת ואי לעולה. אז את האלים האלה עכשיו עושים, זה בעצם חלק מחובות היום, וכיפר בעדו ובעד העם. שלישי, ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה. חלב החטאת, בעצם היו לנו שתי חטאות, גם החטאת הפר של הכהן הגדול וגם השעיר להשם של עם ישראל. אז את שני החלבים, האימורים הפנימיים, מקטירים למזבח. רק עוד קודם, לגבי כמה פסוקים קודם, אמרנו לגבי בגדי הבד אשר לבש בבוא לקודש והניחם שם, חז"ל לומדים, שכחתי להגיד, חז"ל לומדים שבגדי כהן גדול, בגדי לבן של כהן גדול שמשתמשים בהם ביום כיפור, אסור להשתמש בהם יותר, צריך לגנוז אותם. זה מין משהו שהוא עשה את הכפרה שלו, עשה את התפקיד שלו וזהו, הוא לא יכול לעשות עוד פעם תפקיד. כן, והמשלח את השעיר לעזאזל, יחבס בגדיו ורחץ בשרו במים, ואחרי כן יבוא אל המחנה. השילוח של השעיר לעזאזל, הוא מביא טומאה על זה ששולח אותו, כן? מדובר פה על שעיר שמבחינה רוחנית נמצאים עליו כל העוונות של עם ישראל. תחשבו מה זה אומר. לפי הרמב״ם יש צד כזה, שאפילו בזמן בית המקדש, על עבירות שהן לא החמורות ביותר, לא עבירות של מיטה או קראת, אז מתכפר, בזמן בית המקדש כשיש שעיר לעזאזל, מתכפר לאדם גם אם הוא לא חזר בתשובה. זאת אומרת, זה משהו מאוד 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 ייחודי. אז כל העוונות של עם ישראל נמצאים שם, זה מביא טומאה למי שלוקח את זה, ולכן הוא צריך לטבול. ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת, כלומר, את האימורים של פר החטאת ושעיר החטאת הקטרנו על המזבח, מה עושים איתם עצמם עם כל הבשר? בדרך כלל בחטאות, הכהנים אוכלים את שאר הבשר חוץ מהאימורים, נכון? מה עושים עם החטאות האלה? אשר הובא את דמם לכפר בקודש, כן, זה נקרא חטאות פנימיות, והתורה כבר לימדה אותנו בספר ויקרא, שחטאות פנימיות נשרפות. אפילו משה רבנו כועס על אהרון, אין לא הובא שם בשעיר ראש חודש ההוא, נכון? עם, אחרי מיטת בני אהרון, אין לא הובא דמה אל הקודש פנימה. אכול תאכלו אותה, למה אכלתם אותה? למה שרפתם אותה? היא לא חטאת פנימית. אז מופיע הרבה פעמים שחטאות פנימיות נשרפות, זה בדיוק מה שקורה כאן. ואת פר החטאת וצר החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש, יוציא אל מחוץ למחנה. ושרפו באש את אורותם ואת בשרם ואת פרשם. כן? פרשם זה האוכל המעוקל שנמצא בתוך המעיים שלהם. והשורף אותם, יחבס בגדיו ורחץ בשרו במים ואחרי כן יבוא למחנה. דומה מאוד למשלח את השעיר לעזאזל שצריך ללחוץ את בגדיו ולטבול וכולי. אז אותו דבר גם השורף את החטאות. הם גם חטאות שמחפרות, נכון? השעיר לעזאזל מחפר על כל העוונות, והפר והשעיר מחפרים על העוונות של בית המקדש. אז אותו דבר. והייתה לכם לחוקת עולם. עד כאן, יש פה דבר מאוד מאוד חשוב, עד כאן בפרשה לא הוזכר במילה אחת יום כיפור. ריבונו של עולם, משה רבנו אומרים לאהרון, אתה רוצה להיכנס אל הקודש פנימה, ולא כמו נדב ואביהו, יש כללים. מה הכללים? תביא פר ושעיר וכולי, קטורת, לכאורה, בכל יום שהוא רוצה לעשות את זה, הוא יכול, לאו דווקא ביום כיפור. ויש באמת פרשנים שככה אומרים. שמתי שהכהן הגדול רצה, לא יודע, לעשות איזה מאורע מאוד מיוחד ולהיכנס לקודש הקודשים, הוא יכול, לא צריך את יום כיפור. פה התורה אומרת שביום כיפור חייבים לעשות את זה. והאמת שיש גם כאלה שאומרים, וזה גם הדעה המקובלת, שאפשר לעשות את זה רק ביום כיפור.
וזה מה שהתורה אומרת עכשיו, והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עליכם עד עכשיו, זה רק ביום כיפור. כן. והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, בעשור לחודש, כן? עשרה בתשרי, תענו את נפשותיכם, שזה לצום. הגמרא באריכות במסכת יום הדנה, על מה זה תענו את נפשותיכם? היה ויכוחים גדולים מול הקראים וצדוקים וכל מיני כתות פורשות מעם ישראל, שפרשו את זה לענות את הנפש בכל מיני צורות אחרות, סתם לסבול או לא יודע, לסחוב אבנים על ההר. והפרשנים פה מדברים איך אפשר, חז"ל והתנאים והמוראים, כולם מדברים איך אפשר מהמילה תענו ללמוד שזה עינוי של אכילה, למדו את זה מעינוי נפש, תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם. זאת אומרת, זה דומה מאוד לשבת, יש איסור מלאכה בדיוק כמו שבת, וגם איסור אכילה, לא כמו שבת. כי ביום הזה יכפר עליכם, יתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תטהרו. זאת אומרת, עוד פעם, כאילו עד עכשיו זה היה נשמע של, תעשה את כל הדברים האלה אם אתה רוצה להיכנס ולא למות. עכשיו יש פה חיוב לעשות את הדבר הזה פעם בשנה, וזה לא סתם היתר להיכנס. איך אתה נכנס אם אתה רוצה להיכנס? אלא חייבים לעשות את הדברים האלה, כדי פעם בשנה לחפר לעם ישראל על כל האבונות שלהם. אבונות שקשורות למקדש, אבונות שבכלל עם הסעיר לעזאזל. שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. זה משהו קבוע לתמיד. ולמה זה נקרא שבת שבתון? אנחנו מכירים שבת. שבת אבל היא רק שביתה ממלאכה. פה יש גם שביתה ממה? מאכילה, שאין בשבת רגילה. לכן זה נקרא שבת שבתון. שבת שבתון היא לכם, וניתן לנפשותיכם חוקת עולם. וכיפר הכהן אשר ימשך אותו, אומר פה רשי שעד עכשיו דיברנו אל אהרון הכהן, כאילו זה מצווה רק על אהרון. אחרי שאהרון מת, אין. אז פה התורה מדגישה שזה, לא שאחרי אהרון אין, לא הייתה אהבה אמינה כזאת, אבל חשבנו שהכהן הגדול עושה את זה רק בזמן אהרון, אהרון עושה את זה, וכשאין אהרון, אפשר כל כהן יכול לעשות את זה. פה התורה מחדשת שזה מצווה מיוחדת לכהן הגדול, בין אם זה אהרון, בין אם זה מישהו אחר. וכיפר הכהן אשר ימשך אותו ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו. חז"ל אומרים שאם בן מתאים לתפקיד, ממלא מקום אבותיו, אז הוא מתמנה לתפקיד הזה, אם הוא מתאים. ולגבי אשר ימשך אותו ואשר ימלא את ידו, אפשר להגיד שזה גם וגם. הכהנים הגדולים היו נמשכים, וככה היו ממנים אותם, ימלא את ידו, זה מכניס אותו לתפקיד, להיות כהנים גדולים. אבל חז"ל למדו, שהרי היה התקופות שכהנים גדולים לא היו נמשכים בשמן המשחה, מזמן המלך יאשיהו שגנזו את שמן המשחה, אולי גם את ארון הברית, בסוף בית ראשון, שכבר הרגישו שהעסק הולך להיסגר עלינו, והגויים הולכים להחריב את בית המקדש, הבבלים, הכסדים. אז היו כהנים שכבר לא היו משוחים בשמן המשחה. אז מפה חזל למדו, וכיפר הכהן אשר ימשך אותו, וגם כהן שרק ימלא את ידו בלי למשוך אותו, כי אין שמן המשחה, גם הוא יכול לעשות את עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. ולבש בגדי הבד, בגדי הקודש. וכיפר את מקדש הקודש, ואת אוהל מועד ואת המזבח. דיברנו על שלוש כפרות. מקדש הקודש זה קודש הקודשים. ואת אוהל מועד זה ההזעה של הדמים על הפרוכת. ואת המזבח זה מזבח הזהב. ועל הכהנים ועל כל הקהל יכפר. יש כפרה לכהנים על ידי הפר של אהרון, ויש כפרה לכל עם ישראל על ידי השעיר, ואחרי זה השעיר לעזאזל. והייתה זאת לכם לחוקת עולם. זה לא משהו שהוא חד פעמי או איזה היתר, זה חובה לכפר בני ישראל מכל חטאותם אחת בשנה. ויעש כאשר ציווה אדוני את משה. ברגע שהגיע יום כיפור הראשון אחרי הציווי הזה, אז אהרון הכהן וכל עם ישראל עשו את עבודת הכהן ביום הכיפורים. רביעי. בעצם סיימנו עכשיו את עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, את כל הנושא הזה. סיימנו את מסכת יום, אפשר להגיד. ועכשיו אנחנו נכנסים פה לכל מיני מצוות שגם קשורות למקדש. לא להקריב שחוטי חוץ, לא לשחוט קורבנות בחוץ, לא להקריב דם בחוץ, לא לאכול דם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל ואמרת עליהם, זה הדבר שרציבה אדוני לאמור. איש איש מבית ישראל, אני אולי לפני שנקרא את הפסוקים נקדים פה איזה הקדמה. כשקוראים את הפסוקים האלה, משמע מהם שאסור לאכול סתם בשר, צריך להקריב קורבנות. נקרא את זה רגע. איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן אדוני לפני משכן אדוני, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך, ונחרט האיש ההוא מקרב עמו, למען אשר הביאו בני ישראל את זבחיהם, אשר הם זובחים על פני השדה, והביאו לאדוני אל פתח אוהל מועד, אל הכהן, וזבחו זבחי שלמים לאדוני אותם, וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני, פתח אוהל מועד, והקטיר החלב ולריח ניחוח לאדוני, ולא יזבחו את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם. זה כל הקטע, זה כל הפרשייה.
מה כתוב כאן בפשט? שכשבן אדם רוצה לאכול בשר, איש ישמע בית השר אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, דם יחשב לאיש ההוא, מה פתאום? מה אתה שוחט מחוץ לבית המקדש? אתם נמצאים במדבר, המשכן קרוב אליכם, אתה רוצה לאכול בשר? תביא שלמים. ומי שלא יעשה את זה, הוא נחרט מעמיו. זה נחשב לו דם, זה נחרט מעמיו. למה? כדי שלא יקריבו את זה לסעירים. כנראה הם היו רגילים או ממצרים, או במדבר הם ראו כל מיני אומות, או כל מיני אומות עובדות אלילים. והפחד היה שבמדבר, ברגע שיתירו להם לאכול בשר, הם יקריבו את זה לעבודה זרה, ולכן ציוו אותם, את כל הבשר שלהם, לאכול בבית המקדש. בעצם אין בשר תאווה, מה שמכונה בשר תאווה, אין. איפה יתירו להם את זה? בספר דברים, כמדומני פרשת ראה, שם הקדוש ברוך הוא אומר שכשנכנסים לארץ מותר לאכול את זה. עכשיו יש פה עוד פרשייה, הפרשייה הבאה. ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומנגר אשר יגור בתוכם, אשר יעלה עולה או זבח, ואל פתח אוהל מועד לא הביאנו לעשות אותו לאדוני, ונחרט האיש ההוא מעמיו. שם מדובר כבר על עולה. כן? בעצם התורה פה אומרת שני דברים. א', אל תאכל בשר חולין. את כל הבשר שלך תקדיש לקורבן. דבר שני, מה שהקדשת לקורבן, אל תשחט בחוץ, תשחט אותו בתוך בית המקדש. יכולת לחשוב שעצם ההקדשה לקורבן היא כבר בסדר, אפשר לשחוט את זה בבית, לא, תשחט את זה בפנים. ובספר דברים, לפני הכניסה לארץ, הקדוש ברוך הוא מתיר להם את מה? יש פה שני איסורים, נכון? לא לאכול בשר חולין, ואחרי שהקדשת, אתה חייב להביא את זה למקדש ולא לשחוט בחוץ. שמה, או להקריב בחוץ, לא משנה. ובספר דברים, איזה איסור התירו לנו? התירו לנו את האיסור הראשון, לא צריך להקדיש, אפשר לאכול בשר חולין, לעשות מה שנקרא, לשחוט ולאכול בשר, בשר תאווה. אבל את האיסור השני לא התירו לנו, אם הקדשת בהמה לקורבן, אתה חייב להביא אותה לבית המקדש, בסדר? כך אומר פה הרמב"ן, בשתי הפרשיות האלה. הפרשייה הראשונה אומרת לנו שאסור לאכול בשר חולין, והפרשייה השנייה אומרת לנו שאם הקדשת בהמה לקורבן, אתה חייב להביא אותה לבית המקדש. ולשחוט ולהקריב בבית המקדש. רש"י לא מסביר ככה, מעניין מאוד. רש"י מסביר שבשתי הפרשיות פה מדובר על בן אדם שהקדיש קורבן. ואחרי שהוא הקדיש קורבן, אז הפרשייה הראשונה אוסרת לו לשחוט את הקורבן בחוץ. הנה, רש"י אומר פה, במוקדשין הכתוב מדבר. כן? אז מי ששוחט אותו מחוץ לבית המקדש עובר איסור, והפרשייה השנייה אומרת שגם אסור להקטיר אותו בחוץ. איסור שחיטה של מוקדשין מחוץ לבית המקדש, ואיסור הקרבה של מוקדשים מחוץ לבית המקדש. ולא מדובר פה בכלל על איסור בשר תאווה. טוב, זה מעניין. הפשט, כמובן, הוא יותר כמו הרמב"ן. טוב, בוא נמשיך עכשיו מחמישי. את הפסוקים עד חמישי קראנו, נמשיך מחמישי. ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומנגר אשר יגור בתוכם אשר יעלה עולה או זבח. לפי הרמב"ן, שכבר הקדשת משהו, גם לפי רש"י. ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות אותו לאדוני, ונחרט האיש ההוא מעמיו. כן? אם אתה לקחת במה שהיא מוקדשת לקורבן והקטרת אותה בחוץ, הקרבת אותה בחוץ, אתה חייב קראת. ואיש איש בית ישראל מנגר אגר בתוכם אשר אוכל כל דם, עכשיו זה איסור חדש, ונתתי פניי בנפש שאוכל את הדם והכרתי אותה מקרב עמה. האמת שפה כל דם אומר רש"י, אל תחשוב שזה רק דם המוקדשים, כמו ההמשך של הפרשיות פה, שמדברות על בהמות שהקדשת לבית המקדש. לא, איסור דם זה כל דם. בעיקרון, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אדם, חלק ממנו ניתן על המזבח בקורבנות. אבל בגלל הדבר הזה נאסר כל אדם. גם של בהמה וגם של חיה שבכלל לא מוקרבת. ונתתי פניי בנפש אוכלת אדם והכרתי אותה מקרב עמה, כי נפש הבשר בדם היא. ואני נתתיב לכם על המזבח לכפר נפשותיכם, כי אדם הוא בנפש שכפר. אז זה שהקדוש ברוך הוא אומר לכפר עם אדם על המזבח, זה לא סיבה, כי עובדה שגם קורבנות שהן לא מוקדשות, אסור לי לאכול את הדם שלהם, זה לא סיבה, אלא זה סימן. אדם זה דבר חשוב מאוד. יש שם את תמצית הנפש של הבהמה. איך אני יודע את זה? עובדה שזה מה שניתן על המזבח, בסדר? אבל לא רק דם שניתן על המזבח, אסור לאכול את הדם הזה, אלא גם חולין וגם חיות וגם בהמות שבכלל לא מוקרבות. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. כן, מה שאמרתי קודם עם ה... זה בדיוק מה שרש"י אומר, כי נפש הבשר של כל בריאה בדם היא תלויה, ולפיכך נתתיו על המזבח לכפר על נפש האדם. תבוא נפש ותכפר על נפש. בגלל שבדם יש דבר כל כך מרכזי, ציוויתי לתת אותו על המזבח. בסדר?
ובגלל הדבר הכל כך מרכזי הזה גם אסור לאכול אותו. בלי קשר דווקא להכתרה. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם, אומר פה רש"י, להזהיר קטנים על הגדולים. זה אחד מהדברים שאנחנו צריכים להזהיר מאוד את הקטנים עליהם. האמת שהיום זה לא מצוי כל כך, כן? הבשר והעופות שלנו כבר מנוקים מדם, הם כבר מוכשרים, ולכן זה לא כך מצוי, אבל עדיין זה האיסור. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוכם לא יאכל דם. ואיש איש מבני ישראל, ומן הגר הגר בתוכם, אשר יצוד צד חיה או עוף אשר יאכל, כן? זאת אומרת, עופות או חיות שקשרים באכילה, ושפך את דמו וכיסהו באפר. יש, כנראה זה קשור לאותו יסוד, אבל זה רק בחיות ועופות. יש מצווה לחסות את הדם. בבהמות אין את המצווה הזאת. בחיות יש מצווה, בחיות ועופות יש מצוות כיסוי הדם. כנראה שהדם הזה, שבו יש את הנפש, וזה כל כך דרמטי, צריך לחסות את זה. יש בו משהו עמוק. כי נפש כל בשר דמו בנפשו הוא, הנה עוד פעם הנימוק הזה. ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכל הוא, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יקרת. וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה, באזרח ובגר בחבלס, בידיו ורחץ במים וטמא עד הערב, הערב ותאר. לכאורה, פשט הפסוק פה, אדם שאוכל נבלה או טרפה, נבלה זה בהמה או חיה שלא נשחטה כדין, טרפה זה בהמה או חיה שהולכת למות, נכון? שיש לה איזה מום שהולכת למות. מי שאוכל את זה נהיה טמא, הוא ובגדיו. אבל חז"ל הוציאו את זה לגמרי מפשוטות הפסוק הזה, ואומרים שבאמת אדם שאוכל נבלה או טרפה, הוא עובר איסור, לאו של אכילת נבלה או טרפה, שאסור לאכול, אבל הוא לא נהיה טמא. אם אדם לא נוגע בנבלה וטרפה, מישהו הכניס לו את זה לפה, הוא לא, אם הוא נוגע בזה, הוא נהיה טמא כי הוא נגע בזה, נכון? אבל אם הוא לא נוגע בזה, מגע בית הסתרים לא מטמא. עצם זה שהעוף והבהמה הזאת, או הנבלה והטרפה, נוגעים לו בפה, זה לא נהיה, לא בגלל זה הוא נהיה טמא. ולכן אדם שאוכל נבלה וטרפה לא נהיה טמא. ופה מדובר על נבלת עוף טהור. עוף שהתנבל, הוא לא מטמא במגע. רק נבלת בהמה או חיה מטמאים במגע. נבלת עוף לא מטמא במגע, הוא מטמא בבית הבליעה, משהו מאוד מיוחד. עוף שמותר לאכול אותו, אם הוא יתנבל או שהוא נטרף, מי שאוכל אותו נהיה טמא. בסדר? וזה הדבר היחיד שנטמאים ממנו על ידי אכילתו. ומה זה אם לא יכבס ופסרו, לא ירחץ ונשא אבונו? מה, יש אבון להיות טמא? ברור שלא, בן אדם יכול להיות טמא. ונשא אבונו אם הוא ייכנס למקדש או יאכל קודש, נכון? כן. חז"ל אומרים שאם אדם נכנס לבית המקדש, אז אם הוא נכנס עם גוף טמא, הוא חייב כרת. אם הוא נכנס רק עם בגדים טמאים, אז זה רק לאו. טוב, אנחנו עכשיו מתחילים פרשייה פה, אמנם זה לא עצירה, זה רק לפי הפרקים, אבל מתחיל פה עכשיו הנושא של עריות. שאמרנו, קשור פה לספר ויקרא, כנראה מתוקף קדושתו הרבה, ש... או חלילה, חלילה, ההפך, מי שנמשך אחרי הדברים האלה, אז תומתו הרבה. וזה דברים שהשכינה והשראת שכינה בעם ישראל לידי המקדש לא יכולים להכיל. ודבר עיני משה למור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם. כן, אני השם אלוקיך, שמעתי לך בהר סיני, בעשרת הדיברות, כולכם רעדתם, עמדתם, הזדעזע כל העולם, אז אני השם אלוקיכם ואני מצווה עליכם את פרשת עריות. דבר בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. כמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. מעניין. עם ישראל יוצא ממצרים ומגיע לארץ כנען, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם צריכים להיות הפוכים מהם. וחז"ל מדגישים עוד יותר. זה לא רק שעם ישראל בא מארץ מצרים שהיא שטופה בזימה, והולך לארץ כנען שהיא שטופה, הייתה עמים, העמים של ארץ כנען היו שטופים בזימה, אלא המקומות שישבו בהם היהודים היו עוד יותר בעייתיים. הקדושה והטומאה זה כמו שני כתבים שנפגשים. הם יונקים כאילו מאותו אזור. וזה מאוד מסוכן. חז"ל פה אומרים, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, באזור, בארץ גושן, איפה שישבו היהודים, היה יותר טומאה מהגויים. כן? דבר מדהים, איך הקדוש ברוך הוא עשה את האור והחושך שהם נמצאים ככה אחד ליד השני. מאיפה שיצאנו יש טומאה, ולאן שאנחנו הולכים יש טומאה, ואנחנו צריכים, זה בדיוק התיקון שלנו. כן? גם ידוע שבמקומות הכי קדושים, התיישבו בגלות, התיישבו הגויים, נכון? זה בדיוק אותה נקודה. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וחוקותיהם לא תלכו. אתם אנטיתזה לכל מה שהציג העולם האלילי, הטמא של פעם. את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם,
אני אדוני אלוהיכם. כן, מה זה משפטיי, חוקותיי? כתוב כמעשרת מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו. אז מה, אז רש"י פה אומר שגם בנימוסים שלהם, גם במנהג, לא רק בדברים שהם אסורים לפי התורה, גם במנהגים שלהם לא לעשות. כן, כל מיני תריתראות, קרקיסאות, הצטדיעות, כל מיני דברים שקשורים לגויים, והם לא אסורים כאילו בצורה, קיצור, להתרחק מהתרבות שלהם לגמרי. את משפטיי תעשו, זהו, וחוקותיהם לא תלכו. בסדר? זה על הפסוק. כמעשרת מצרים וכמעשרת כנען, ובחוקותיהם לא תלכו. אז לא לעשות כמו המעשים שלהם. מה זה ובחוקותיהם לא תלכו? לא לעשות כמו המעשים שמפורשים בתורה לאיסור. ובחוקותיהם זה גם במנהגים שלהם. לעומת זאת, מה כן? זה אסור מרע. מה כן תעשו? את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו. משפטיי זה דברים שאנחנו מבינים אותם בתורה, לא לגנוב, לא לרצוח וכולי, לא לנעוף. חוקותיי זה דברים שאנחנו לא מבינים אותם, נכון? כלאיים, שעטנז, שעיר לעזאזל. את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ומשפטיי אשר עשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. חי בהם, אומרים פה חז"ל. כן, קודם כל ללכת בהם, אז זה לא רק ללמוד את התורה ואחרי שאני יודע את התורה נגמר. ללכת בהם זה גם אף פעם, זאת אומרת, ללכת בהם תמיד. כן, אומרים פה חז"ל, שלא תאמר למדתי חוכמת ישראל, אלך ולמד חוכמת המצרים והכסדים. תמיד צריך ללכת בחוכמת התורה. וגם זה אני לא אומר לך לעשות. א', אני גוזר עליך כי אני השם אלוקיך ואני בראתי את העולם וגזרתי עליך גזרה. אבל זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא אומר, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. כן? זה לא סתם, תעשו אותם כי אני אמרתי וזהו. אלא זה החיות שלכם. ככה עם ישראל חי, ככה העולם חי. וזה הדבר הכי טוב. לעם ישראל. שישי, אחרי הקדמה של התורה על איסורי עריות, התורה עכשיו מפרטת לנו איזה עריות אסורות. אישי של כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. הקדמה, אסור, איסור עריות הוא בקרובות. כן? אישי של כל שאר בשרו. שאר בשרו אומר פה התרגום, קריב בשרי. זה העריות. עכשיו התורה מפרטת, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. אז ערוות אמך זה מובן. כן? אבל מה זה ערוות אביך? היה אפשר לחשוב שזה ערוות אבי, ואז זה משקף זכר. אבל חז"ל פה אומרים, רש"י מביא, שערוות אביך זה אשת אביך. בסדר? גם אם היא לא אמך. כשאביך נסע מישהי, באותו רגע היא נאסרה באיסור עריות לך. ממשיכה התורה ואומרת, ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. וואי, זה ממש חזרה. אם ערוות אביך זה אשת אביך, אז מה התורה אומרת עכשיו? אז אומר פה רש"י שמהאיתור הזה למדו שערוות אשת אביך אסורה גם לאחר מות אביך. כן, יש עריות שמותרות לאחר מיתה, כמו איסור אחיות, אחות אשתו, נכון? אחות אשתו, אחרי שהאישה לא עלינו נפטרת, אז מותר לשאת את אחותה, אבל באיסור אשת אב, זה אסור גם לאחר מיתת האב. ערוות אחותך, בת אביך או בת אמך, כן, איסור אחות. אחות היא ערווה, בין אם היא אחות רק מהאימא או אחות רק מהאבא, מולדת בית או מולדת חוץ לא תגלה ערוותן. מולדת בית או מולדת חוץ. מולדת בית זה נישואים שהם טובים, שאבא שלך התחתן בסדר, וגם אם הוא התחתן לא בסדר, אם הוא עשה עבירה, אם הוא התחתן עם ממזרת או נתינה שאומרים לו להוציא אותה, מולדת חוץ זה אומרים לו להוציא את האישה הזאת, גם אז הבת שנולדה ממנה היא אחותך והיא באיסורי עריות. ערוות בת בנך או בת בתך לא תגלה ערוותן כי ערוותך אינה. כן, בת בנך או בת בתך זה בעצם נכדה, וחז"ל אומרים שזה אפילו אם הוא לא נשא את האישה אלא בעל אישה בלי נישואים, גם אז הנכדה אסורה באיסור עריות. כמובן ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא לא תגלה ערוותה, זה גם אחותו. ערוות בת אשת אביך מדובר על אחותו, אומרים חז"ל. אלא מה, כבר אמרנו אחותו, מולדת בית, מולדת חוץ, מאמא, מאבא, אז איזה אחותך הזאת? אומרים חז"ל ש אחותו משפחה נוכרית הוא פטור עליה. כי בת אשת אביך זה, אומרים חז"ל שזה מתייחס לאחותו, לא סתם בת של מי שהתחתנה עם אביו שהיא לא אחותו, אלא לא, זה אחותך. אבל איזה אחותך אסורה לך? שהיא אשת אביך, שהקידושים תופסים בה. אז בממזרת ונתינה שאמרנו קודם, מולדת חוץ, מולדת בית, מולדת חוץ, הקידושים תופסים, זה עבירה, אבל הקידושים תופסים. אבל בשפחה, בגויה, שהקידושים לא תופסים, אז הבת הזאת היא לא נקראת אחותו. ערוות אחות אביך
לא תגלה שער אביך היא, כן, אחות של אביך. ערוות אחות אמך לא תגלה, כי שער אמך היא, קרובה של אמך. ערוות אחי אביך לא תגלה. מה זה ערוות אחי אביך? זה דומה לערוות אביך. זה לא ערוות אחי אביך, זה לא אחי אביך, זה לא משקף זכר. ערוות אחי אביך לא תגלה, אל אשתו לא תקרב דודתך היא. כשאני אומר ערוות אחי אביך, זה אשתו של אחי אביך. דודתך היא. האמת שאנחנו היום קוראים דודה גם לאחות של האמא וגם לאחות של האבא, נכון? דודה. ולפי התורה דודה זה רק אשתו של האח של אביך. בסדר? ולא לא האחות עצמה של האבא או של האמא. ערוות קלתך לא תגלה, אשת בנך היא לא תגלה ערוותך, ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה, ערוות אחיך היא. נכון? זה מותר על ידי איבום. ערוות אשת אחיך, לאחר מותו, אם אין ילדים, זה פה באה מצוות איבום. אבל אם יש ילדים או שהאח לא נפטר, אז זה ערווה. אשת אחיך זה ערווה. זה עכשיו פסוק קצת קשה. ערוות אישה וביתה לא תגלה. מה זה ערוות אישה וביתה לא תגלה? אז הפשט הכי פשוט הוא שאחרי שהתחתנת על ידי נישואים, לא על ידי ביאה סתם. ביאה סתם לא אוסרת את הבת. אם התחתנת עם מישהי, אז אסור אחרי זה, אז הבת שלה הופכת להיות ערווה. בסדר? אבל זה רק על ידי נישואים. אחרי זה נראה בהמשך בפרשת קדושים, שאסור לשאת אישה ואימה. שזה כבר, זה קצת דומה לזה, אבל זה טיפה משהו אחר. אז ערוות אישה וביתה לא תגלה, את בת בנה ואת בת ביתה לא תיקח לקלות ערוותה, שערה אין הזימה היא. כן, אז לא רק ערוות אישה וביתה, אם התחתנת עם אישה, אסור לך לבוא על ביתה, וגם בת בנה ובת ביתה, גם את נכדתה, היא גם ערווה עליך. גם ביתה ערוותה עליך, וגם נכדתה, היא גם ערווה עליך. ואישה אל אחותה לא תיקח, ליצור לגלות ערוותה עליה בחייה. זה הפסוק הראשון פה שנאמר בחייה, ואסור, אדם שנשא אישה, אסור לו לבוא על אחותה, היא ערווה. אחות אשתו היא ערווה. בין אם הוא נשוי לה ובין אם הוא גירש אותה. גם אם אדם יתגרש מאשתו, אז אחות אשתו היא ערווה עליו, ורק לאחר מיתה היא מותרת לו, בסדר? רק לאחר מיתה, אבל בגירושים זה אסור. ואל אישה בנידה טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה. גם נידה, איסור נידה שכבר הזכרנו בפרשת, בתחילת פרשת תזריע, וגם בפרשת מצורע שם בכל הטומאות, גם זה אסור לבוא על נידה וזה קראת. ואל אשת עמיתך לא תיתן שכובתך לזרה, לטומאווה. כן, זה ניאוף לבוא, לבוא על אשת, אשת איש. ומזרחה לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. מעניין שיחד עם האיסורי הראיות פה, נזכר גם מזרחה לא תיתן להעביר למולך, שזה בכלל עבודה זרה. זה לא איסור ערווה. מה זה מזרחה לא תיתן להעביר למולך? היה מנהג בזמנם, שהיו לוקחים את הבן או את הבת הקטנים ומעבירים אותם בין שתי מדורות, וככה הם כאילו נמסרים לעבודה זרה, הם מתמסרים לכמרים של העבודה זרה, וזה גם איסור חמור שמוזכר כאן. ממשיכה התורה השביעי, ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבי, כן, איסור משכב זכר, ובכל בהמה לא תיתן שכובתך לטומאווה, אסור לגבר לבוא על בהמה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה, לרבעה תבל הוא. גם לאישה יש אותו איסור עם בהמה, וזה נקרא תבל. מה זה תבל? התרגום אומר פה טיבלה, הוא לא עוזר לנו במילה תבל. חזל רש"י פה מביא שתי פירושים למילה תבל. או שתבל זה ניאוף, דבר מאוס, דבר מגעיל, או שתבל זה מלשון ערבוב, בלילה. כן? לבוא על בהמה זה ערבוב של אדם ובהמה, וזה דבר מאוד מאוד בזוי ומאוד אסור. מסכם את התורה את כל הנושא הזה של פרשת הראיות. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משלח מפניכם. ותטמא ארץ, ויפקוד עוונה עליה, ותקיע ארץ את יושביה. ארץ ישראל הקיעה את הגויים שהיו פה, אמרנו, כמעשה ארץ מצרים אשר יצא משם לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו. נכון? ארץ ישראל זה ארץ של מלכות. זה ארמון של מלך. איך אומרים פה חז"ל? משל לבן מלך שהכילו דבר מאוס. אדם פשוט אוכל דברים מקולקלים, הבטן שלו לא מגיבה, למה? הוא רגיל לאכול דברים מקולקלים, הוא רגיל לחיות בזבל. אז אין לו, הוא מחוסן לחיידקים. אז הארצות מחוסנות לחיידקים לאיזה, אבל ארץ ישראל
היא כמו בן מלך, היא לא מסוגלת להחזיק כזה, כאלה דברים מגעילים. ולכן באופן טבעי היא מקיאה את יושביה. ולא תקיא הארץ אתכם בתמאכם אותה כאשר קאה, מעניין, כאשר קאה, הקיאה, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונחתו הנפשות העושות מקרב עמם. הנפשות העושות, היה צד שרק הגבר חייב ביסורי הראיות, כי הוא יותר פעיל נקרא לזה, והאישה היא יותר פסיבית. אבל כאן חזל אומרים שהתורה פה אוסרת גם על את איסורי הראיות במידה שווה, גם לזכר וגם לנקבה. ושמרתם את משמרתי, שגם בית דין יקפידו על הדברים האלה, ולתי עשות מחוקות הטובות אשר נעשו לפניכם, ולא תטעמו בהם, אני אדוני אלוהיכם. אומרים פה חזל, משפט מאוד קשה. ולא תטעמו בהם, אני השם אלוקיכם. מה אם תטעמו בהם? אני אלוקיכם. ואתם נפסלים מאחריי, ומה הנאה יש לי בכם? ואתם מתחייבים כליה. פה רואים מה הקשר של פרשיית הראיות לספר תורת כהנים וויקרא, להשראת שכינה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מסוגל. אי אפשר, לא יכול להיות ריבונו של עולם, של עם, שמתנהג בצורות האלה. אני לא יכול להיות, להמשיך ככה, וזה מראה כמה הדברים האלה הם מהותיים ויסודיים בעם ישראל. יישר כוח, חזק וברוך לכולם.